המלווה את שני הניתוחים הרגישים הללו. אז זה לגבי סרטן ההרמונית. עכשיו לנושא שעסקנו בו לא פעם, תאי גזע. שלום לזמי אברמן, מנכ"ל פלוריסטם. אתם בעצם החברה הראשונה שעושה ניסויים קליניים בתאי גזע משיליה. אנחנו ממוקדים בשיליה, ואנחנו מייצרים את התרופה שלנו מתאים שמופקים משיליה אחרי הלידה. אנחנו מייצרים את זה בשיטה מיוחדת ומשתמשים בה לטיפול ביצירות כלי דם בגפיים תחתונות. בואו נתחיל רגע מהבסיס. תאי גזע מהשיליה, איך אתם משיגים שיליות? אנחנו באים ליולדת ושואלים אם מוכנה לתרום את השיליה לצורכי מדע ולצורכי מחקר ופיתוח. בדרך כלל האמא מסכימה, ואז אנחנו לוקחים את השיליה ואיתם מתחילים את כל תהליך הפיתוח. יש היום הרבה פעמים באים ליולדות, מדברים איתם על תאי דם עובריים. האם זה אותו דבר? האם זה שייך? לא. בדם הטבורי שבאים אל היולדות, סוחטים את הדם מהשיליה וחבל הטבור. אנחנו לוקחים את השיליה עצמה, שהיא נחשבת כפסולת רפואית, וממנה אנחנו מפיקים את התרופות שלנו. מה יש בתאי גזע שנמצאים בשיליה שמאפשר לכם להשיג הישגים מדעיים? היתרון של תאי השיליה שהם תאים שניתנים להברקה לכל חולה ללא שום התאמה. ולכן יתרונם. אפשר לייצר את התרופה מהשיליה, להכין אותה מוכנה לשימוש ולהזריק לחולה בהתאם לצורך, ללא כל צורך בהתאמה גנטית או התאמת דם כלשהי. אמרנו שאתם בעצם הראשונים בעולם שעושים ניסויים קליניים, אז בואו נרחיב טיפה יותר על הניסויים האלה, במה מדובר. האינדיקציה הראשונה אותה אנחנו תוקפים, היא טרשת עורקים בגפיים תחתונות, שאופיינית לחולים דיאבטיים, חולי סכרת, מעשנים כבדים ואנשים שסובלים מהשמנה. כתוצאה מהצטברות עומסים וזיהומים בכלי הדם, אין זרימת דם לגפיים התחתונות. זה מתחיל בכאב, קשיי הליכה, ולאחר מכן נגמר בקטיעת רגליים. יכול להסתיים אפילו בקטיעה. ומה בעצם אתם עושים? מה אתם מאפשרים לחולים האלה? הזרקת התאים מהשיליה מאפשרת לגוף לייצר כלי דם חדשים, וכך למנוע את הקטיעה. מזרקים את התאים שלנו לאזורים שבהם אין זרימת דם. התאים שלנו מפרישים חומרים, שעוזרים לגוף לייצר כלי דם חדשים ולתקן את עצמו. זה קורה בלי התערבות גנטית, או שכמובן יש התערבות גנטית בעניין? אין שום התערבות גנטית. מה שאנחנו עושים, התאי השיליה וזה ייחודם, הם מגיעים לאזור המטרה, לאזור שבו יש את הבעיה בזרימת הדם, מקבלים סיגנלים מהגוף, מייצרים חומרים. מתאימים את עצמם למצב. הם מקבלים פידבק, מתאימים את עצמם למצב ומייצרים את החומרים הנדרשים כדי לייצר כלי דם חדשים. ובאיזה שלב הניסויים כרגע? אנחנו מתחילים את הניסויים בימים הקרובים בגרמניה ובארצות הברית. הניסוי יכלול כ-30 חולים שסובלים מהמחלה הזאת, ואנחנו מקווים לסיים בקרוב ולהתחיל את השלב הבא. הבנתי. יש מחלות או בעיות נוספות באופק שניתן יהיה לפתור אותן באמצעות תאי גזע שמקורם בשיליה? יש לנו הוכחות שהתאים שלנו ניתנים לעזרה למחלות כמו טרשת נפוצה, שטף דם במוח, בעיות של סרטן דם, ובעיות של מחלות מים זיהומיות כמו קרון וקולייטיס. ותוך כמה זמן אתה מאמין תגיעו למצב יישומי במחלות האלה? אנחנו מעריכים שלקראת שנה מהיום נודיע על האינדיקציה הבאה. היום אנחנו, כמו שאמרתי, עושים את הטיפול בטרשת עורקים בגפיים תחתונות. במהלך השנה הקרובה נהיה בקשר עם הרשויות, גם בארצות הברית וגם בגרמניה, ובהתאם למגעים איתם ולאישורים שלהם נתחיל ניסוי קליני שני באינדיקציה נוספת, אחת מאלה שהזכרתי. זמי אברמן, תודה רבה לך. לפני שאתה עוזב, שאלה קטנה, ספורט אתה אוהב לעשות? כן. זה בריא? מאוד. אז תיזהר, זה לא ל-100% בריא, אוקיי? כי יש גם בעיות לספורטאים, אפילו בעיות קשות. אחת הבעיות נקראת בורוסיטיס. דלקת הספורטאים היא גם מוכרת, זאת דלקת די בעייתית. הנה הכתבה.